טיפל גם בנושא של טרור אווירי. ולנושא של לחימה בטרור, שהוא חלק חשוב מהחיים של צה"ל, בוודאי בשנים האחרונות נחשפתי לראשונה במדור הזה, וזה היה מעניין. יש לך גם הצלחה בתחום הזה. יש לי הצלחה ויש לי כישלון, כמו תמיד בחיים. ההצלחה הייתה כאשר ארגון טרור החליט לחדור לישראל על ידי שימוש במה שנקרא כדורים פורחים, או בשפה המקצועית קוראים לזה בלוני אוויר חם. אנחנו ידענו שהוא מתרגל לעשות את המבצעים האלה, והייתה בעיה קשה מאוד, איך מתגוננים כנגד זה, משום שבלוני אוויר חם הם מאוד איטיים. ואחד הפרדוקסים של שימוש במערכות מקם, זה שמקם לא מגלה מטרות איטיות, כי הוא לא מצליח להבחין בינם לבין הטופוגרפיה, לבין הסביבה, שהיא עומדת, היא מאוד איטית. והייתה שאלה איך מתארגנים. ואז עלה במוחי רעיון. הרי אין היגוי לבלוני אוויר חם, הם נישאים על ידי הרוח. אז בדקתי את משטר הרוחות בגבול בין ישראל ללבנון. ידעתי פחות או יותר מאיפה הבלון אמור להמריא, ולכן יכלתי לחשב פחות או יותר איפה הוא יחצה את הגבול, ואז באתי לאנשי הנ"מ אצלנו, והצבעתי עם האצבע על המפה ואמרתי, פה, תשימו פה את הנ"מ. וכאשר הגיע הלילה שבו הארגון הזה ניסה לחדור באמצעות הבלון, הבלון הגיע בדיוק מעל יחידת הוולקן, והיא הפילה אותו. וזאת כמובן הייתה הרגשה טובה מאוד. זו המתמטיקה בשירות האדם, או החשיבה הלוגית בשירות האדם? במידה מסוימת, כן. וכמובן שחזרתי לפרופורציות, כשנכשלתי לתת התראה לפיגועי הגלשנים. ב-1981 אתה מתמנה ראש ענף זירה מזרחית במודיעין חיל האוויר, בלמדן אוויר, כפי שזה נקרא. זה פוסט הסכם השלום עם מצרים. איך אתה מתייחס להסכם השלום עם מצרים בתור מי שמכיר את החצר האחורית של הרצונות והכוונות המצריות? כמו כל אחד בעם ישראל, אני חושב, באותה עת מאוד התרגשתי. מעבר להתרגשות? והאמנתי שזה דבר אמיתי. כלומר, אתה היית בין אלה שהאמינו בשלום הזה. האמנתי שזה דבר אמיתי, כן. כן. צריך לקחת בחשבון שכקצין מודיעין שעובד בזירה מסוימת, יש לך גם מגע אנושי עם אנשים בזירה הזאת. אתה נפגש איתם. אמנם לא בסיטואציות טבעיות וסימפטיות, כי אתה נפגש איתם כשבויי מלחמה, או ככאלה שעובדים בשבילך בצורות שונות. אבל אתה נפגש איתם, אתה רואה גם את הצד האנושי שלהם. ולכן זה אחד הסיבות שהשפיעו עליי לחשוב שזה אמיתי. וכשאתה ב-81 מקבל הזירה הזאת, הזירה המזרחית, כי בדרום כבר פחות מעניין. כן. אתה הולך לאיפה שיש אקשן. במקרה הזה מסתדרת לך מלחמה קטנה. או כן. גדולה. כן. מלחמת לבנון, כי הזירה המזרחית כוללת גם את לבנון. שם, שוב, ההיסטוריה חוזרת על עצמה, וסוללות טילי קרקע האוויר שוב מהוות את לב המאמץ שלכם. כן, אבל בהבדל קטן מאוד, בזה שאנחנו, אחרי מלחמת יום הכיפורים, נכנסנו לשנים של עבודה קשה, של למידה של הצד השני, יישום הלקחים ופיתוח אמצעים ותורות לחימה מתאימים. העבודה קשה מאוד שהתבטאה למשל בדבר שמאוד לא היה מקובל בגופי מחקר של חיל האוויר, וזה לתרגל. גוף מחקר, כמו זה נכון למחקר במודיעין חיל האוויר, זה נכון למחקר באמן, הוא רגיל לעסוק בעבודה שוטפת, לשבת ולכתוב ניירות וכו'. לתרגל, מה יש לתרגל? אני עובד כל הזמן. אבל הבנו למשל, מה שלא הבנו אז, שמלחמה זה מצב שונה לחלוטין ממצב של רגיעה, שצריך להתאמן בו, צריך לתרגל אותו. ואנחנו בעצם בחיל האוויר בנינו מערכת שלמה של סימולציה של מערכות טילי קרקע האוויר של הסורים, ותרגלנו את זה. תרגלנו את זה פעמים רבות מאוד, עד שיכלנו לעשות את הדברים כמעט בעיניים עצומות. וכשהגיע רגע המבחן,
זה מצחיק, כי זה מאוד שבלוני, את מכירה את הסיסמה, קשה באימונים, קל בקרב, היא פשוט נכונה. הרגשנו שזה היה הרבה יותר פשוט וקל. זה היה רגע שיא בעשייה, לא נגיד בקריירה, בעשייה הצבאית שלך? זה היה רגע שיא בעשייה הצבאית, ללא ספק. ההצלחה של חיסול. ההצלחה של מבצע חיסול הטילים הסוריים. יכול לתרגם את זה למילים? מה הרגשת? קודם כל, הרגשה של רווחה עצומה, כי תמיד יש גרעין של ספק בלב. ולמרות שבנינו את הלחימה מול מערך הטילים כמו בצל, מהבחינה הזאת שהיו שכבות על גבי שכבות, ואם שכבה אחת נכשלת, אז השכבה השנייה תצליח, ואם זאת נכשלת, אז הבאה תצליח. כדי להקטין את ההסתברות של כישלון לאפס. עדיין, אחרי הטראומה, בייחוד של מלחמת יום הכיפורים, כינן אצלנו גרעין חזק מאוד של ספק ושל חוסר ביטחון. ולכן התחושה העיקרית הייתה תחושה של הקלה גדולה. שלמה, אחרי התפקיד הזה עשית כל מיני דברים, וגם היית ראש מחלקת המחקר במודיעין אוויר. אחרי זה היה לך די, אלא שרצית עוד סיבוב אחד כנספח צבאי איפשהו, רצית באירופה, מצאת את עצמך בדרום אפריקה. כן. ולא הצטערת. הייתי מאומן גם לדרום אפריקה וגם לכמה מדינות שחורות שכנות. אז יכלתי גם לראות את אפריקה האמיתית, שזה המדינות השכנות, וגם לראות את תחילתו של תהליך השינוי בדרום אפריקה, שבתקופתי התחילה לעבור את השינוי מדרום אפריקה של האפרטהייד לדרום אפריקה הנוכחית, וגם הייתה להם מלחמה קטנה, זה גם היה מעניין מקצועית. יש איזה קושי להיות מאומן, להיות מוצב במדינה שהיא כל כך בעייתית אז, מבחינת המשטר שלה, מבחינה חברתית? וששיתוף הפעולה הצבאי איתה הוא הדוק ברובו עד היום חסוי. יש קושי מסוים. זאת אומרת, הרי ברור לכל אחד עם החינוך שאנחנו עברנו, אנחנו עברנו חינוך דמוקרטי, ואני עברתי חינוך דמוקרטי חילוני, והייתי בתנועת נוער, והעיקרון שכל האנשים שווים הוא עיקרון יסוד. אז היה ברור שמשהו פגום בשיטה הזאת, משהו לא מוסרי. אבל אנחנו במשך שנים גם חונכנו שאנחנו בישראל תחת איום קיומי, ומכיוון שאנחנו תחת איום קיומי, אז לפעמים אנחנו צריכים לשתף פעולה עם הרעים. לפעמים אנחנו צריכים לעשות מה שצ'רצ'יל עשה. צ'רצ'יל, כששאלו אותו במלחמת העולם השנייה, איך הוא מוכן לשתף פעולה עם ברית המועצות, עם סטלין, הוא היה מאוד אנטי-סובייטי. אז הוא אמר, כדי להתמודד עם האיום הגרמני, אני מוכן לכרות ברית עם השטן. אז הבנתי שאנחנו כורתים ברית עם השטן בצורה מסוימת, ואין מה לעשות, צריך לעשות את זה. אחד היתרונות גם כשאתה, לפחות בראייה שלי, כשאתה משרת בחול, זה שאתה זר. למרות שאתה חי שם שנתיים, אתה כמו תייר, וההסתכלות שלך היא די מרוחקת, אין לך הזדהות עם מה שקורה שם. 1990 אתם חוזרים ארצה, אתה בדרך להשתחרר מהצבא, אתה הולך למוסד, למחקר מודיעיני אסטרטגי, אבל ב-1991 פורצת מלחמת המפרץ הראשונה. אתה חוזר למודיעין חיל האוויר, מעין יועץ כזה לראש מחלקת המחקר שם. דמות צל, כי הרי במלחמה עובדים 24 שעות ביממה, ורמ"ח מחקר, כמו כל ממלא תפקיד אחר, הוא לא יכול לעבוד במשך 24 שעות, אז עובדים במשמרות, ואז אתה משמש כרמ"ח מחקר בתורנות. ובניגוד לרוב עם ישראל, שבשבילו המלחמה הזאת הייתה חוויה מדכאת, כי היו צריכים לשבת בחדר אטום עם סמרטוט על הרצפה ומסכות, בשבילי זה היה מאוד מעניין, כי אנחנו, מכיוון שהיה ברור שאם יהיו איזשהם מבצעים צבאיים, הם יהיו בעיקרם של חיל האוויר, אז אנחנו היינו צריכים לאסוף מודיעין ולהתארגן למצב שבו תתקבל החלטה שאנחנו מצטרפים למלחמה בשלב הראשון,
ובשלב השני, כאשר התברר לנו שהאמריקאים מפעילים עלינו לחץ ולא נצטרף למלחמה, אז אחד המחירים שהאמריקאים שילמו תמורת זאת, הייתה הסכמה שלהם לשיתוף פעולה מודיעיני הדוק איתנו, והשתתפתי במגע הצמוד הזה עם האמריקאים במהלך המלחמה, העברה הדדית של מודיעין, וזה היה מאוד מעניין. זה שוב מקרה שבו המתמטיקה שלך באה לידי שימוש? כן, לגבי אישית. אני בדרך כלל חייל די ממושמע. אבל במהלך המלחמה הזאת לא מיליתי הוראות, כי בקריה כידוע אין מקומות לינה, ולכן כשהייתי גומר את המשמרת שלי הייתי צריך לנסוע הביתה לישון, ואחר כך לחזור למשמרת שלי. ואז אתה נוסע בנתיב איילון השומם ממכוניות, כמה מכוניות בודדות, ונשמעת אזעקה, וההוראות הן כמובן לעמוד בצד, לצאת מהמכונית, ולשים את המסכה על הפנים. וזה קרה לי כמה פעמים, והתעלמתי מזה לחלוטין. התעלמתי מההוראות, נסעתי לקריה, הכנתי את האוטו, נכנסתי לבור של חיל האוויר לעשות את המשמרת שלי. והסיבה הייתה החשיבה המתמטית שלי, כי אחד הדברים שאתה לומד זה לחשוב במונחים הסתברותיים. והבנתי הייתה שההסתברות שלי להיפגע מטיל שיפול בתל אביב, כשאני נוסע באיילון, היא יותר נמוכה מההסתברות שלי יום יום להיות מעורב בתאונה כשאני נוסע על אותו כביש וכשכל המכוניות נוסעת עליו, אז התעלמתי. עובדה שצדקת. כן. ביקשת, וזה מתאים בעיניי כרגע, להשמיע את דצמבר של אלתרמן. שיר מאוד תל אביבי. נשמע ונחזור. ריח ים ורוח סתיו ומיץ של תפוחי זהב ומין צגריר מתוק חמוץ מושך מבית אלי חוץ ללכת לכת ולנשום אוויר שקיעות כחול אדום ללכת לכת ולנשום אוויר שקיעות כחול אדום אוויר שקיעות ניחוח דק הגשם זה עתה נפסק עלה ושוט והסתכל עד מה יפה היא התבל עלה ושוט והסתכל עד מה יפה היא התבל הפנסים חברי פנים כחולות עיני העננים ומשהו מוזר כזה לוחץ דומם על החזה לוחץ קורע ודורש הלב רוצה להתעטש לוחץ קורע ודורש הלב רוצה להתעטש אוויר שקיעות ניחוח דק הגשם זה עתה נפסק עלה ושוט והסתכל עד מה יפה היא התבל עלה ושוט והסתכל עד מה יפה היא התבל דצמבר חודש מקוטר ריחות תפוח ומטר אתה נותן כוחות גנוזים להרוגי התמוזים אתה יודע להשיב מעט אביב לתל אביב אתה יודע להשיב מעט אביב לתל אביב. על אזרחי איתנו תת-אלוף במילואים שלמה ברום, אחרי שנתיים במוסד, חזרה לצה"ל, ועכשיו ברוך הבא לצבא הירוק. אתה מגיע לחטיבה לתכנון אסטרטגי באג"ת. אני התגייסתי מחדש לצבא. באתי כמו כל חייל ללשכת הגיוס, עברתי את המבדקים הפיזיים. כמובן,